היי. בוא נכיר טיפה את הספר, בוא נראה מה הספר מכיל ומה יכול לתת לכם. אז אנחנו מתחילים בהקדמה לסימניות הסיניות. קודם כל, שתוכלו להבין את התרבות, על מה אנחנו מדברים, מי הם הסינים, מאיפה הם הגיעו, לאן הם הולכים. חשוב מאוד ללמוד את התרבות לפני שלומדים מערכת הכתיבה, כי אנחנו נראה שבמהלך הספר התרבות וחיי היום יום בהיסטוריה הסינית תתבטא בסימניות הסיניות. לאחר מכן אני ממשיך אל פרק א' ליסודות. היסודות כוללים מה הם משיכות המכחול, איך כותבים את הסימניות צד אחר צד מבחינה של העיצוב וסדר הסימניות, סדר הכתיבה של הסימניה. אנחנו ממשיכים בעוד כמה בסוגי הסימניות. כמו שתוכלו לראות, יש סוגים שונים של סימניות שצריך ללמוד אותם ולהכיר לפני שמתחילים בלימוד הסימניות. יחד אנו ממשיכים לתרגול השורשים. תרגול השורשים נועד על מנת שנכיר את השורשים, את החלקים הבונים את הסימניה, כדי שנוכל לצעוד לאחר מכן אל עבר לימוד הסימניות עצמן. זה מעין, אם ניקח את א' ב' ומילים, השורשים הם כמו א' ב' והסימניות הן המילים. לאחר מכן אנחנו ממשיכים ונוגעים טיפה בסינית המדוברת. למה זה? כי אנחנו צריכים לדעת קצת איך להגות את המילים, לדעת איך הצלילים נשמעים, הטונים. לכן אני ממליץ בספר להתמקד בזה גם, ואני שם את זה כחלק אינהרנטי וחשוב ביותר להבנה ולכתיבת הסימניות. לכן לא חשוב רק לדעת את הציורים, אלא חשוב גם לדעת איך להגות את זה, כי זה משהו שיזכור לנו, שייתן לנו בעתיד את היכולת לזכור את הסימניות, אוקיי? חיבור צליל וציור. אוקיי, אז יש לנו פה את כל ההגיות, יש לנו פה את הטונים, אוקיי? כללים שונים לחיבור הטונים וכדומה. אנחנו עוברים וממשיכים במסענו אל עבר פרק ה', כמו שנראה פה, תרגול הסימניות. אנחנו ממש מתחילים לאט לאט לתרגל את הסימניות צד אחר צד, קו אחרי קו, ממש בחזרה רפיטטיבית ועקבית ב-20 או 30 פעמים כל סימניה, כדי לשנן את הסימניות וכדי להבין טוב מאוד כיצד הן נכתבות. אוקיי? בהתחלה תוכלו לראות בתחילת הספר שהסימניות נכתבות תוך כדי הדגמה על ידי איך לכתוב אותן לפי החוקים שלמדנו, לפי היסודות, כתיבת הסימניות, סוגי הסימניות וכו'. לאחר מכן, כמו שתוכלו לראות פה, באמצע ובסוף הספר כבר זה לא מוצג, אלא אני סומך עליכם שתוכלו להיעזר גם בכלים באינטרנט או דרך האתר שלי אם תרצו לשאול שאלות, www.lookschinese.com. תוכלו לראות בעזרתו, לראות שם הכלים שיעזרו לכם כיצד לכתוב את הסימניות. אנו ממשיכים, ולקראת סוף הספר תראו שאתם מתחילים להבין יותר ויותר את הסימניות תוך כדי חזרות שונות על אוצר המילים ותרגול אוצר המילים, תרגול הסימניות. כלומר, אנחנו הולכים לחזרות ביניים במשך כל פעם, במשך בצורה עקבית, במשך כל זמן הלימוד שבספר, ומתרגלים את זה. אוקיי? עד שלבסוף באמת תוכלו לקרוא ממש משפטים בעין, וגם לקרוא אותם, להגות אותם. הספר כולל גם נקודות דקדוק. חשוב מאוד ללמוד נקודת הדקדוק, כי בעזרתן אנו מרכיבים את המשפטים. כלומר, יש פה כמה חלקים חשובים בספר. תרגול לימוד היסודות של כתיבת הסימניות.
יש פה את תרגול הסינית המדוברת, הבסיס של הבסיס, ונקודות הדקדוק. ביחד, יחד עם כתיבת הסימניות, אני מביא אתכם למצב שתוכלו ממש לקרוא בכל רם או לעצמכם את הסימניות הסיניות, ממש לקרוא כתב סיני. עכשיו, לקראת סוף הספר, אני מביא לכם את הסיכום של כלל הסימניות, פלוס נספח התשובות, וכפי שאתם יכולים לראות פה, זה תרגיל מסכם על כל המאה הסימניות, יש פה כבר תרגול אינטנסיבי ביותר, שרכשתם בעזרת הספר.